הנס הזה הוא כל כך חשוב שהוא מסופר בשישה גרסאות. אנחנו יודעים שיש ארבעה אבנגליונים, שש גרסאות. זאת אומרת שיש אבנגליונים שמספרים את הנס הזה, אותו מספר, אם זה מתי או אם זה מרקוס, מספרים את זה בשתי גרסאות שונות. אז אנחנו נקרא מתוך הבשורה על פי מתי. ישוע שמע ונסע משם בסירה אל מקום שומם, הוא לבדו, וכיוון ששמעו המונים הלכו אחריו ברגל מן הערים. הבקעה הזאת היא בקעה שוממה, אין כאן עיר, יש את כפר נחום שיושבת שם, יש בבקעת גנוסר את מגדל, כאן זה מקום שומם. וכשיצא ראה המון עם רב, הוא נתמלא רחמים עליהם וריפא את החולים שביניהם. לעת ערב ניגשו אליו תלמידה ואמרו, המקום שומם והשעה כבר מאוחרת, שלח את המון העם וילכו אל הכפרים לקנות להם אוכל. אמר להם ישוע, אין הם צריכים ללכת, תנו להם אתם לאכול. השיבו לו, אין לנו פה אלא חמש כיכרות לחם ושני דגים. אמר, הביאו אותם אליי הנה. הוא ציווה את העם לשבת על הדשא, לקח את חמש כיכרות הלחם ושני הדגים, נשא עיניו השמיימה וברך. ולאחר מכן בצע את הלחם ונתן לתלמידים, והתלמידים נתנו לעם, הכל אכלו וסבו, מה שנותר אספו 12 סלים מלאים, מספר האוכלים היה כ-5,000 איש מלבד אנשים ועטף. 12 סלים, יש כאלה אומרים כמספר השבטים, גרסה אחרת אומרת. שנים עשר השליחים, 12 השבטים, ויש גרסה אחרת שאומרת 7, שזה גם כן מספר ימי השבוע וכולי וכולי. עכשיו הסיפור הזה מסופר ישר אחרי מותו של יוחנן המטביל, יוחנן המטביל מת, ויש פה איזושהי סמליות שהנה ישו מבצע ניסים יותר גדולים. ברגע שיוחנן מת, הנה ישו מתחיל לבצע את הניסים גדולים בהרבה מהניסים של יוחנן המטביל. זה אומר שכאן ניתנה לו השליחות. והפרק הבא זה הפרק שבו ישו הולך על המים מיד, זאת אומרת, אם אתם יש לכם אורחים תיירים והם שואלים אתכם איפה ישו עמד על המים, התשובה היא כאן. לא, פה לאדמה. לא יודע, פה או שם, אבל כאן. מיד איץ ותלמידיו, אתם לא רואים את העקבות? מיד איץ ותלמידיו להיכנס לסירה, אני קורא ממת י' ד'. מיד איץ ותלמידיו להיכנס לסירה ולהקדים אותו מנסיעה אל עבר הים, עד שהוא ישלח את המון העם. הוא שילח את העם ועלה להר לבדו כדי להתפלל, לעת ערב היה שם לבדו, ובינתיים הגיעה הסירה למרחק כמה מינים מן החוף, כשהיא מטלטלת על הגלים והרוח נושבת נגדה. והנה באשורת הלילה הרביעית בא אליהם ישוע והוא מהלך על פני המים. וכשראו התלמידים מהלך על פני המים נפעלו ואמרו רוח רפאים, והחלו לצעוק מפחד. מיד דיבר אליהם ישוע ואמר, חזקו, אני הוא, אל תפחדו. השיב קייפה ואמר אליו, אדוני, אם אתה הוא, צווני לבוא אליך על פני המים. אמר ישוע, בוא. קייפה ירד מן הסירה והלך על פני המים לקראת ישוע, וכשראה את הרוח הסוערת פחד והחל לשקוע, הוא צעק, אדוני, עצל אותי. מיד הושיט ישוע את ידו, החזיק בו ואמר לו, קטן אמונה, מדוע עלה ספק בלבך? ועל אותם לסירה פסקה הרוח, והאנשים שהיו בסירה השתחוו לו באומרם, בן אלוהים אתה. הלקוחות הראשונים של ישוע, המאמינים הראשונים, הם דייגים. דייגים והאמונה זה דבר שהולך ביחד. תסתכלו אפילו על יובל לופן, אתאיסט מושבע, כמה שהוא בתור הגנולוגיה הדייגית שבו, היא תמיד, זה משהו שאי אפשר להשתחרר ממנו, והוא עשה פסל, יש לו איזה פסל טוטם גדול שהוא עשה מבזלת בשביל להוריד גשם. וכמובן שאצל יובל זה תמיד מורבב בהומור, יש לו אפילו שלט שם בפסליה, כאן לא מאמינים באמונות תפלות, תפו תפו תפו. אז, אבל דייגים הם ככה אנשים כאלה. רציתי עוד לדבר על הדייג בכנרת בעת המודרנית, יש קוריוזים מאוד מעניינים, אבל זמננו קצר, אפילו הייתי אומר נגמר.
אז מכאן אנחנו תרף נחצה את המעיין הגדול ביותר. תשימו לב לכל פינות החמד משמאל, אנחנו בעצם הולכים בין כל הכנסיות, אנחנו נחצה את בחורתו של פטרוס, אנחנו בין הכנסיות לבין הים, פינות חמד שבדרך כלל תיירים לא רואים אותם, אפילו תיירים צליינים בדרך כלל נכנסים לכנסיית טבחה וחוזרים לאוטובוס, לכאן אף אחד לא מגיע, וחבל, זה פינות חמד מקסימות. פעם הבאה שתהיו בטבחה ותראו את הפסיפס הנילוטי, פסיפס יש לנו ציפורים שנמצאות רק במצרים, תזכרו את יוספוס והקשר שהוא עשה בין הנילוס לנהר הירדן, הקשר בין הנילוס למעיינות של טבחה, כאילו יש פה אותם הדגים וזה בעצם אותם מים באופן כזה מחושף, ואפשר להבין כנראה שהמסורת הזאת בדבר הקשר בין הנילוס לירדן המשיכה והתגלגלה, וזה אולי מסביר את הפסיפס הנילוטי עם הנילומטר והציפורים של הנילוס בטבחה. אז מכאן אנחנו נמשיך, ואני אנצל את ההזדמנות הזאת להיפרד מכם, הייתם קהל נהדר, ותודה רבה. תודה לך. תודה רבה.